בוקר טוב לכולם. כמו כל הבקרים שאני איתכם, אני ממש שמחה ומתרגשת להיות כאן איתכם. אז מי שיכול ככה לפתוח מצלמה ולהצטרף אלינו, להיות עין בעין, גם לי יהיה הרבה יותר נעים, לא לראות מסכים שחורים. בוקר טוב לכולם, איזה כיף. תפתחו, תעיזו. אז אני מתחברת 20 דקות, רבע שעה לפניכם, והייתה לנו שיחה לי וללירון, והוא שאל אותי שאלה מקסימה. הוא שאל אותי, סיגל, מה שלומך הבוקר? וזה אחד הדברים שתמיד אני מוציאה אתכם מתוך התרגול, או תוך כדי התרגול, יופי, תפתחו מצלמות. איזה כיף זה לראות עיניים ולא מסך שחור. ואמרתי לו, קודם כל תודה ששאלת אותי מה שלומי, ואמרתי לו שלצד הרבה מאוד עצב וכאב שאני חווה, אני בעשייה. ואחד הדברים זה שאנחנו עובדים תוך כדי המיינדפולנס, זה הגם וגם, לא או. אז זה לראות מה נוכח בתוכי, מה קורה בתוכי, ובמקביל זה איך אני ממנפת את הסיטואציה, את המצב, לא שוקעת לתוכו, כי את המציאות בחוץ, כמה שנרצה כרגע לשנות, שהיא תהיה אחרת, לא בידיים שלנו, אבל מה שכן בידיים שלנו, זאת הדרך שבה אנחנו בוחרים לפעול אל מול המציאות שלנו. וזה מקום שהוא מאוד מאוד משמעותי. אז גם לכם אני אומרת, שלצד הרבה עצב וכאב שאני חווה, עם כל הסיטואציה, עם כל המצב, עם כל ההודעות, אז אני בעשייה, ובעשייה מיטיבה, ואם אני אוכל לעזור היום, ולו רק במעט, לרגע של ודאות, בתוך ים ענקי של אי-ודאות, דיינו. ואת זה גם חשוב לי שתיקחו הלאה ותעבירו הלאה לאנשים הקרובים אליכם, שאם תיקחו היום איזשהו כלי, איזשהו טכניקה, ותעבירו אותה הלאה לאנשים אחרים. רגע, יש כאן שתי נשים שמרימות את היד, זה כדי לשאול שאלה, או יפה, או אוקיי. אז אנחנו מתחילים. אז אני לרגע אחזור על ההגדרה של המיינדפולנס למי שפעם ראשונה נכנס. מיינדפולנס, ההגדרה שלה בעברית זה קשיבות. קשיבות מלשון קשב. קשב למה? קשב לארבע קבוצות שקורות בתוכי, אבל באות לידי ביטוי בתוך המציאות בחוץ. זה מחשבות, זה רגשות, זה תחושות, וזה הרגלים אוטומטיים, זה הפעולות שלנו. עכשיו, כל הארבע קבוצות האלה יכולות להביא אותנו להיות במיינדפולנס, ומהצד השני, אמרנו גם וגם, כל הארבעת הקבוצות, או אפילו קבוצה אחת, יכולה להסיט אותנו מלהיות במיינדפולנס. וזה בעצם מה שאנחנו מתרגלים מרגע לרגע, אוקיי? בתוך התרגול שלנו. אני רגע אציג את עצמי, כי לא עשיתי את זה בהתחלה, הייתי נלהבת ומשולהבת מהשאלה של לירון אותי במה שלומי. אז קוראים לי סיגל מושקוביץ, אני גרה בראשון לציון. אני מאז 2009, יש לי עסק פרטי ואני מלווה אנשים בתהליכים משבריים בחיים שלהם. זה יכול להיות כל תחום בחיים, זה יכול להיות עבודה, זה יכול להיות גירושים, זה יכול להיות אובדן, פיטורים, כל תחום בתוך החיים. אני עושה את זה בתהליכים אישיים, אחד על אחד, ואני מרצה ומנחה בתוך קבוצות, מעבירה סדנאות וקורסים. אז אני רוצה לפתוח את הבוקר שלנו, אני רק אגיד שמי שעולה לו שאלה תוך כדי רגע, יש איזושהי התייחסות, מי שלא שומע, אוקיי, זה לירון, רגע, בסדר. מי שעולה לשאלה תוך כדי התרגול, רוצה איזושהי הבהרה, כל דבר, מוזמן לכתוב בצ'אט,
ואני אגיב תוך כדי. אז אנחנו מתחילים את התרגול הראשון שלנו הבוקר, במדיטציה של נוכחות דרך כל החושים. החושים שלנו פוגשים כל הזמן את המציאות. האוזן שומעת, העין רואה, הגוף חש, הנשימה מגיבה או מתנהלת, תכף אני אדבר על זה, חוש הטעם, בסדר? כל החושים פוגשים את המציאות. איפה יש לנו באג בתוך השרשרת הזאת? כאשר חוש פוגש משהו בתוך המציאות, אנחנו בראש אומרים על זה משהו, אם זה חיובי, זה הולך לצד ימין של החיובי, אם זה שלילי, זה הולך לצד שמאל, לא משנה איזה צד, של השלילי. חיובי, אנחנו רוצים עוד מזה. שלילי, אנחנו רוצים להימנע או להדוף את זה. אוקיי? עכשיו, במיינדפולנס אנחנו לומדים לזהות את כל הגירויים שלנו כפי שהם, בלי לתת על זה משמעות. אוקיי? לדוגמה, לקוחה ששאלתי אותה בסוף שיחה, שאלתי אותה, מה שלומך? עכשיו. שימו לב, כל הזמן זה עכשיו, כי זה הרגע, זאת המציאות שנוכחת לנו כרגע. היא אמרה לי, לא טוב. אמרתי לה, מה זה אומר לא טוב בתוך המציאות הנוכחית שלך? היא אמרה לי, אני עצובה. אז אוקיי, מה שנוכח אצלה במציאות כרגע זה עצב. זאת אומרת, שמה שהיא אומרת לי, זה גם מה ששיקפתי לה, שעצב מבחינתה זה לא טוב. היא אמרה לי, נכון. ואז מתוך הכלים של המיינדפולנס אנחנו בעצם מתבוננים ואנחנו אומרים, עצב הוא רק עצב. הוא חלק מתוך קשת של רגשות. החיים שלנו הם לא רק שמחה ואהבה והכל ורוד. יש לנו הכל מהכל. זוכרים? גם וגם. וכשאני שמה פרשנות משמעות על זה שכרגע יש בגוף שלי, בכלי קיבול שלי, עצב, ואני אומרת על זה, זה לא טוב, אני בעצם שופטת את המציאות. עכשיו אני רגע אפתח סוגריים. זה לא אומר שאם כרגע אני עצובה, זה מה שילך איתי כל הזמן, או זה מה שיהיה. אבל חשוב שניתן תוקף, שניתן מקום לכל מה שנוכח בתוכנו עכשיו. למה זה כל כך חשוב? כי זה מה שיש, זאת המציאות. נתווכח איתה, ניצור מלחמה בתוך עצמנו. הפרדוקס הוא, ואל תאמינו לי, תחוו את זה, תנסו את זה, דווקא במצב, בסיטואציה שכשאנחנו מקבלים את מה שיש, את מה שנוכח, אם אני מדברת לדוגמה, בדוגמה הזאת על העצב, העצב מתפורר. אין לו נקודת אחיזה. תחוו את זה דרך הכלים שאני אתן היום, ופשוט תתרגלו את זה בתוך החיים שלכם. אותו דבר עם כאב. אם אני מתנגדת לכאב, אוקיי? מה קורה לכאב? מתחזק. הוא כמו מפעיל כוחות נגד אל מול המודעות, התודעה, לא משנה איך תקראו לזה. אוקיי? והכאב מתחזק. אם אני הולכת עם הכאב, נושמת לתוכו, משהו בכאב, בהיראיות של הכאב, משתנה. זה לא אומר שנרפא את הכאב, אבל זה אומר שיש לנו בידיים שלנו כלי לעבוד גם עם כאב. זה יכול להיות כאב פיזי, זה יכול להיות כאב רגשי, זה יכול להיות כאב מנטלי, כל כאב. אז אותו דבר, גם עם הרגשות, גם עם התחושות, גם עם המחשבות, עם הכל. רק אנחנו כל הזמן, כל התרגול הולכים רק להבחין, כמו מגדל פיקוח. לראות מה במגדל פיקוח, יש לו נתונים, והוא רואה כל מה שקורה נוכח מסביב, והוא מבסט, נכון?
אתה עכשיו תנחת, אתה תמריא, אתה תנחת במסלול אחד, אתה תמריא ממסלול 2, אותו דבר. הגוף שלנו זה עולם ומלואו, מחשבות, רגשות, תחושות, הרגלים אוטומטיים, פעולות, ואנחנו רק כמו מתבוננים על עצמנו מבחוץ, לא שופטים, לא מבקרים, ומביאים את תשומת הלב כרגע בתרגול הראשון שלנו אל הנשימה והחושים. אז בואו נתחיל. אנחנו מתחילים קודם כל מהנוכחות אל הגוף, שבו ישיבה שהיא ישיבה יציבה. זה אומר מי שיושב על כיסא, או על מיטה, או על הרצפה, מציעה לא לשכב על מיטה, כדי לא להירדם. מי שיכול לא להישען על המשענת של הכיסא, מוזמן לזוז טיפה קדימה, והסיבה שאנחנו מנסים לא להישען על המשענת של הכיסא, כי אנחנו לומדים לסמוך על הגוף, אוקיי? גוף יציב, תזכרו, מיינד יציב, פחות זז. לשמוע את המפגש, פותחת, רואה את המנחה, אבל לא שומעת. אוקיי, מעולה לירון, תודה. אז שבו ישיבה שהיא ישיבה יציבה, גב זקוף, יציב, שימו לב, יציבות זה לא אומר נוקשות. יציבות זה שאנחנו מרגישים שהגוף יציב על הכיסא, יחד עם זאת גם נינוח. מי שיכול, תורידו את הנעליים או גרביים, תחושו את מגע כפות הרגליים עם הרצפה. אפשר להניח את הידיים או על הירכיים או על הבטן התחתונה, כל אחד מה שנוח לו. ונתחיל בימים האלה קודם כל בקרקוע. זאת אומרת, נביא תשומת לב ממוקדת למגע של כפות הרגליים עם הרצפה, נבחין ונזהה את התחושה, תזכרו, אנחנו רק מזהים, רק מבחינים. נעביר את תשומת הלב באופן מכוון למגע של כפות הידיים עם הירכיים או עם הבטן, כל אחד איפה שהוא בחר. רק מבחינים, רק מזהים. נעביר את תשומת הלב למגע של הגוף שיושב עם הכיסא, או עם המיטה, או עם הרצפה, כל אחד איפה שהוא יושב. רק נבחין, רק נזהה. ובאופן מכוון נעביר את תשומת הלב אל הנשימה שלנו. שאיפה דרך האף, נשיפה עמוקה וארוכה דרך הפה. שאיפה דרך האף, חמצן נכנס פנימה, בית החזה עולה, הבטן יוצאת החוצה. נשיפה, בית החזה יורד למטה, הבטן נכנסת פנימה. ושוב. תבחינו, תזהו את הקצב והתנועה של הנשימה, כל אחד של עצמו. תוך כדי התרגול מגיעות מחשבות, הבחנתם שהתודעה נדדה למקום אחר, נעלה את המחשבה על ענן, ניתן לו לנדוד, ונחזיר את תשומת הלב המלאה רק לנשימה.
עם השאיפה הבאה אנחנו נעביר את תשומת הלב לחוש השמיעה. נבחין ונזהה מה קורה בתוך החדר, מחוץ לחדר, ואולי גם מה קורה בתוכנו מבחינת שמיעה. תזכרו, אנחנו רק מבחינים, רק מזהים מה שנוכח עכשיו. רק עכשיו. ממש תשיימו. אם שמעתם רכב עובר, תגידו רכב. שמעתם את צליל המזגן? מזגן. זהו. עם השאיפה הבאה נעביר את תשומת הלב אל התחושה של הגוף, חוש המישוש. אנחנו יכולים להבחין במגע כרגע של הבגדים על הגוף, במגע של הגוף עם הכיסא, רק להבחין. כל הקשב כרגע למישוש, לחישה. מגיעות מחשבות שיש להן אופי שיפוטי, לא משנה מה, דאגה. נזכרנו שאנחנו צריכים לעשות משהו. מעלים את המחשבה על ענן, מחזירים את תשומת הלב המלאה רק לחוש המישוש. עם השאיפה הבאה אנחנו נעביר את תשומת הלב אל חוש הריח. תבחינו מה נוכח מבחינת ריח בחוץ, אולי משהו שבישלתם, אולי ריח של השתייה, אולי ריח של הכביסה. ואיזה ריח מבחינתכם נוכח מבפנים, עכשיו. לא קודם, לא אחר כך, עכשיו. אנחנו לא שופטים את זה, נעים, לא נעים, טוב, בסדר, לא בסדר, רק נוכחים.
עם השאיפה הבאה נעביר את תשומת הלב אל חוש הטעם. נזהה מה קורה אצלנו בחלל הפה. אנחנו רק מזהים, רק מבחינים. עצרנו כרגע בחוש הטעם. אנחנו מבחינים, מזהים מה קורה בחלל הפה. נותנים לזה שם, שם שהוא לא שיפוטי. ונוכחים, שוהים. עם השאיפה הבאה נעביר את תשומת הלב המלאה אל הנשימה. נחזיר את המיקוד, את השהייה רק בנשימה. אפשר לרגע לעצום עיניים, להעביר את תשומת הלב אל כל החושים, וכרגע נקבל תמונה, תכלול, פאזל שלם של כל החלקים. ונשאל את עצמנו, כל אחד ואחת מאיתנו, מה שלומי כרגע, ברגע הזה? התשובה הראשונה שעולה, זאת התשובה הנכונה עבורנו. אנחנו לא מתווכחים איתה, רק נוכחים. מה שלומי כרגע, ברגע הזה? מה מצב השלום בתוכי? עם השאיפה הבאה נחזיר שוב את תשומת הלב המלאה אל הנשימה. ניקח שאיפה עמוקה דרך האף. שאיפה עמוקה וארוכה דרך הפה. פעם נוספת. פעם אחרונה. נעביר את תשומת הלב המלאה אל כפות הידיים, שפשף יד ביד, נחוש את מגע כפות הידיים, שחרר את הידיים קדימה, נרפה את הרגליים קדימה, שחרר את הכתפיים בעדינות, ברכות, ממש ממש אנחנו מתייחסים לגוף שלנו בעדינות רבה. יופי, מעולה. רגע לפני, קודם כל אני רוצה להוקיר אתכם, כי תרגלנו עכשיו ברצף רבע שעה, וזה לא פשוט לשבת, כי מה שאנחנו בעצם עושים דרך התרגול של המיינדפולנס, יש כאן כמה מיומנויות, שאנחנו לא רגילים אליהם במהלך היומיום שלנו. דבר ראשון, עצירה. אנחנו עוצרים. כולנו בחרנו כרגע לעצור. זאת אומרת, כרגע אנחנו יושבים, לא עושים שום דבר, יכול להיות שאנחנו מתרגלים תשומת לב לנשימה, יכול להיות שאנחנו מקשיבים, אבל אנחנו קודם כל עוצרים. אנחנו לא בפעולה, בדוינג. אנחנו כרגע בהוויה, בביינג. אז הדבר הראשון שמיוחד במיינדפולנס זאת העצירה. הבחירה רגע לעצור. אנחנו חברה שבתרבות שלה כל הזמן
בעשייה, דבר אחרי דבר, ולפעמים אפילו כמה דברים בבת אחת, מולטיטאסקינג. אז קודם כל עוצרים. הרבה מאוד פעמים אנחנו אוכלים, ותוך כדי האכילה אנחנו גם מסתכלים בטלפון, מסתכלים בטלוויזיה, זה יכול להיות הרבה מאוד דברים אפילו יומיומיים שאנחנו עושים. אז עצירה. הדבר, המיומנות השנייה שאנחנו כל הזמן מתרגלים ומתיימנים בה, מלשון לחזק את זה, זה הזיהוי. זיהוי, אנחנו מזהים מה נוכח כרגע. איזו מחשבה עוברת לי, אני בוחרת לא לצאת לתשומת לב, להניח אותה על ענן ולחזור למה שבחרתי להיות כרגע. אז עצירה, זיהוי, הזיהוי הוא ניטרלי, לא שמים על זה שום משמעות, שום פרשנות, שום השוואה. רגע, אבל רגע לפני זה הייתי מאוד ממוקד או ממוקדת, וכרגע הראש שלי מאוד, לא, כרגע, מה נוכח כרגע? עצירה, זיהוי, השלב השלישי זה שיום, מלשון שם, כדי שלנו תהיה יכולת לעבוד עם מה שנוכח, אנחנו נותנים לזה שם. אז אם אני מתעוררת בבוקר ויש לי מועקה בבית החזה, אז אני פשוט אומרת מועקה בבית החזה. אני כבר מיומנת לזהות מה נוכח לי, מה קורה לי במציאות, לא מתווכחת עם זה. מישהו אחר יכול להגיד על המועקה כאב, כל אחד, או להגיד עצב, כל אחד מה נוכח אצלו. אין נכון או לא נכון. אז יש לנו עצירה, יש לנו זיהוי, יש לנו שיום, מלשון שם, וכל אחד זה השם שנכון ומתאים לו, והמיומנות הבאה הכי חשובה, יחד עם זאת, היא הכי מאתגרת. זאת השהייה, מלשון לשהות. ולמה? כי כשאנחנו חווים משהו בגוף שבתודעה אנחנו אומרים עליו שהוא לא נעים לי, לא נעים לי להתעורר בבוקר עם מועקה בבית החזה. לא נעים לי להתעורר לפעמים בבוקר עם נקודה בשכמה שהיא פשוט שורפת לי. לא נעים לי להתעורר לפעמים בבוקר עם גירות בין האצבעות. זה הכל ביטויים של לחץ, מתח, אי ודאות מאוד מאוד גדולה. אבל העובדה שאני לא עודפת את זה, ואני אומרת, אוקיי, עכשיו אני פותרת את זה, אני רוצה שזה ייעלם לי מהחיים, לא יכולה עם זה יותר, אוקיי? זה הכל מחשבות. כרגע מה נוכח? זה מה שנוכח. ואז בתוך השהייה הזאת, אני פשוט מביאה את זה לא פשוט, תשומת הלב אל הנשימה, ואל אותו מחשבה, אל אותה תחושה, אותו רגש, אותו כאב גופני, פיזי ומנטלי, ומאפשרת למקום המקובץ, דרך הנשימה, לאט לאט, להתרחב. אז יש לנו עצירה, יש לנו זיהוי, שיום מלשון שם, לתת לזה שם כדי שיהיה לי כלי לעבוד עם זה, ושהייה, לשהות, ועם הכלי הכי חשוב שיש לכל אחת ואחת מאיתנו, נשימה, להתחיל לאפשר לעצמנו לשחרר, להרפות, להקל על עצמנו. אני קוראת לזה ליצור איים של ודאות בתוך ים של אי ודאות, וזה מה שאנחנו פוגשים עכשיו. כל אחד ואחת מאיתנו, כל אחד ואחד מאיתנו, בעוצמה כזאת או אחרת. ואנחנו מאפשרים לעצמנו, לתת לעצמנו לגיטימציה, הכל בסדר, כל מה שאנחנו חווים. הוא לגיטימי כרגע במצב הקיצוני שאנחנו נמצאים בו. אנחנו עוברים כרגע לתרגול של תנועה. גם תנועה זה חלק מתוך המיינדפולנס, כי במציאות היומיומית אנחנו לא רק יושבים, לא רק עוצרים, אנחנו בתנועה. גם בתנועה אפשר להיות במיינדפולנס, וחשוב לתרגל את זה. אז מי שיכול עובר לעמידה, מי שלא ממשיך בישיבה, אותו דבר. אני רק אגיד שחשוב מאוד כל הזמן להיות בתשומת לב מלאה
ליכולת של הגוף שלכם. גם אם אני עושה, תכף אני אראה את התנועה מלאה, ומישהו קובעות לו כתפיים או הידיים, ולא יכול לעשות תנועה מלאה, הוא עושה את אותה תנועה בקטן. אנחנו כל הזמן בהקשבה מלאה לגוף שלנו, לא מתווכחים איתו. אז התרגיל הראשון נקרא תרגיל של ריפוי, אני אראה אותו, גם מי שיושב, גם מי שעומד. אני אראה ואז נעשה יחד. עם השאיפה הידיים עולות מעלה, מעבר לעורף, הן לא נוגעות אחת בשנייה. עם הנשיפה, הידיים עוברות על פני כל הגוף, אנחנו מדמיינים איך הידיים עושות ריפוי לכל האיברים בגוף, מגיעים לאזור הבטן התחתונה, עוצרים, מרגישים כמיהה לנשימה הבאה, ואז מתחילים. אז שחררו ידיים, שחררו רגליים, מעולה. אז הדבר הראשון לפני כל תרגול, אנחנו מתחילים בישיבה יציבה, מי שיושב, או עמידה יציבה. ישיבה יציבה, הרגליים שלכם מונחות על הקרקע, הגב יציב, מי שיכול לא להישען על המשענת של הכיסא, מי שעומד, הרגליים שלנו מגבילות אחת לשנייה, שימו לב שהן מגבילות אחת לשנייה, רוחב האגן. למה? כי ככה אנחנו יוצרים בסיס, אוקיי? כמו שורשים של עץ. הכתפיים שלנו מעט מעט משוחות לאחור בעדינות, כל בית החזה פתוח לרווחה, לנשימה. העיניים שלנו פקוחות, אבל לא מונחות על המסך, אלא על נקודה על הרצפה בזווית של 45 מעלות. ככה אנחנו שומרים כל הזמן על העורף, על הצוואר, שלא יהיו מתוחים, לחוצים. ונביא לרגע את תשומת הידיים משוחררות. נביא את תשומת הלב המלאה אל הנשימה, שאיפה דרך האף. נשיפה עמוקה וארוכה דרך הפה. פעם שנייה. פעם שלישית. ועם השאיפה הבאה ניתן לידיים לעלות מעלה, כל אחד כמה שהוא יכול, מאחורי העורף. עם הנשיפה ניתן לידיים לרדת על פני כל הגוף. נדמיין איך הם עושות ריפוי לכל הגוף, כל האיברים. מגיעים לאזור הבטן התחתונה, עוצרים, מרגישים כמיהה, ומתחילים מההתחלה. כל אחד בקצב הנשימה שלו. מגיעות מחשבות מכל סוג שהוא, שייכות לתרגול, לא שייכות לתרגול. אנחנו רק מזהים, מבחינים, שולחים אותם על ענן, וחוזרים חזרה למה אנחנו עושים כרגע. תנועה, נשימה, שילוב מדויק בין השניים. כל אחד לפי קצב ועומק הנשימה שלו. עוד פעמיים. פעם אחרונה. כשידיים מגיעות שוב אל מול הבטן התחתונה, בטן תחתונה 2-3 סנטימטר מהטבור ומטה, אנחנו עוצרים ומעבירים את כל תשומת הלב אל הבטן התחתונה דרך הנשימה.
גם אם הנשימה לא עמוקה עד הבטן התחתונה, אנחנו מחוברים לבטן התחתונה, שהיא הסנטר, היא המרכז שלנו. נוכחות מלאה לנשימה דרך הבטן התחתונה. פעם נוספת. מעולה. ושקשקו, שקשקו ידיים, נוציא את כל המעולה, מעולה, מעולה, מי שיכול שקשק תוך כדי גם רגליים, קצת את הראש בעדינות, בעדינות, בעדינות. תנועה היא דבר מאוד מאוד חשוב לשחרור לחץ ומתח, מאוד מאוד חשוב. מעולה. אז אני רגע אראה את התרגיל השני שלנו. התרגיל השני שלנו, זה היה תרגיל ריפוי, אני קוראת לו. התרגיל הבא הוא תרגיל של הכרה והוקרת תודה. אני רגע אדגים ואז נעשה אותו יחד. אנחנו מניחים את הידיים אחת מול השנייה אל מול בית החזה, בצורה כזאת. עם השאיפה אנחנו נותנים לידיים לעלות מעלה, כל אחד כמה שהוא יכול. עם הנשיפה אנחנו פותחים את הידיים לצדדים, כל אחד כמה שהוא יכול, ידיים שוות שוב אחת מול השנייה אל מול בית החזה, ומתחילים מההתחלה. אז בואו כולנו יחד. מי שיושב חוזר חזרה לישיבה שהיא ישיבה יציבה, רגליים מונחות על הקרקע, השורשים שלנו כל הזמן ביציבות. מי שעומד, עומד עמידה יציבה, הרגליים שלנו מגבילות אחת לשנייה, רוחב האגן. האגן שלנו לא רחב, גם מי שחושב שהאגן שלו רחב, אנחנו יוצרים לעצמנו בסיס, כמו עץ, יציבים. העיניים שלנו פקוחות, מונחות בזווית של 45 מעלות על הרצפה. נביא את הידיים אחת מול השנייה אל מול בית החזה. לרגע בלב, בואו נתחיל רגע עם הכרה והוקרת תודה. בואו נגיד תודה לשמש שלנו שזרחה הבוקר והאירה לנו את היום החדש. נגיד תודה לנשימה שלנו שמאפשרת לנשמה שלנו לבוא לידי ביטוי. בואו נגיד תודה לכל כוחות הביטחון בארץ, מחוץ לגבולות הארץ, שעושים את עבודתם נאמנה על מנת שאנחנו נוכל הבוקר להיפגש, לתרגל. נגיד תודה לכל כוחות הרפואה באשר הם ולזקה. נגיד תודה על האדמה שכרגע אנחנו עומדים עליה ומרגישים כרגע, בנקודת הזמן הזו, על הנקודה שבה אנחנו עומדים ומרגישים ביטחון, יציבות, חוסן. קחו שאיפה עמוקה דרך האף, נשיפה עמוקה וארוכה דרך הפה. עם השאיפה הבאה תנו לידיים לעלות מעלה, כל אחד כמה שהוא יכול, לצמוח. עם הנשיפה פיתחו את הידיים לצדדים, כל אחד כמה שהוא יכול, בלי מאמץ. נפתח את כל העלווה של העץ שלנו, ידיים שוות שוב, ומההתחלה. שאיפה, אנחנו צומחים, נשיפה, העץ שלנו מתרחב, ידיים שוות שוב, אחת מול השנייה, וכל אחד לפי קצב הנשימה שלו. צמיחה, התרחבות.
עוד פעמיים. פעם אחרונה. ושחררו. תרפו עם חיוך. אפשר להוסיף חיוך. מעולה, רגליים, ידיים, כתפיים. מעולה. בואו נעשה עוד תרגיל אחד של תנועה. אני אראה רגע את התרגיל, ואז אפשר גם בישיבה, אני אראה את התרגיל, ואז נעשה אותו יחד. אני אוריד את זה כדי שתוכלו לראות אותי. אוקיי. מאתגר תרגול דרך הזום. אני אקרא אחר כך מי שכתב, אחרי התרגיל. ואם יש שאלה, אני אענה. בסדר? עם השאיפה אנחנו יוצרים מעגל לפני הבטן התחתונה. שימו לב, הידיים שלי הם טיפה ברכות, הן לא ישרות, אלא הן מכופפות, אבל ממש בעדינות. אז עם השאיפה אנחנו יוצרים מעגל לפני הבטן התחתונה, עם הנשיפה אנחנו מביאים את כל האנרגיה אלינו. אז בואו נתחיל מההתחלה. אז מי שיושב, יושב ישיבה יציבה. מי שעומד, עמידה יציבה, רגליים שלנו מקבילות, אחת לשנייה, כל הזמן אנחנו קודם כל מתחילים מהיציבות של הגוף. דואגים ליציבות של הגוף. חלק מאוד משמעותי ביציבות של התודעה שלנו. נעביר את תשומת הלב המלאה אל הנשימה. ועם השאיפה הבאה, ניתן לידיים לנוע קדימה בצורת מעגל. עם הנשיפה נעביר את תשומת הלב, את האנרגיה לכיוון הבטן התחתונה. ושוב, שאיפה ונשיפה. שימו לב, הגוף יציב, והתנועה היא תנועה עדינה, רכה, זורמת, תוך כדי הנשימה. שילוב של רכות עם יציבות. שאיפה מבפנים החוצה, אנחנו יוצרים מעגל, ונשיפה מבחוץ פנימה, עצירה, מרגישים את הכמיהה, ומתחילים מההתחלה. עוד פעמיים. פעם אחרונה. ונרפה, שחרר. מעולה. כתפיים. יופי, ובואו חזרו לשבת. יופי. כשאנחנו מפסיקים לבקר, לשפוט, להשוות אותנו ואת הסובבים שלנו, מתפתחת בתוכנו מיומנות מאוד מאוד חשובה, שאי אפשר ללמד אותה במילים, שנקראת חמלה. אנחנו מתחילים
לקבל את עצמנו כפי שאנחנו. זה לא אומר שלא נעשה שינוי. זוכרים? זה לא או-או. אבל השיפוט, הביקורת, ההשוואה שלנו את עצמנו, שלנו את האחרים, יוצרת בתוכנו מלחמה. אנחנו לא צריכים רק את האויבים. לפעמים אנחנו האויבים הכי הכי חמורים של עצמנו ושל אחרים, של הסובבים אותנו. אז תשומת הלב לדרך חשיבה שלנו, תשומת הלב להתנהגות האוטומטית שלנו, מאוד מאוד חשובה ומשמעותית. בעבר הרחוק, הרחוק, הרחוק שלי, הרבה מאוד שנים הייתי נכנסת לחדר, ואוטומטית העיניים שלי, הגוף שלי, דמיינו את מה הוא היה חש, את מה לא בסדר, את מה לא עובד, מה היה קורה לי באופן אוטומטי, התנגדות, לא נעים לי, לא נוח לי, לא רוצה להיות כאן, ומלא מלא דברים. המקום הזה של ללמוד להביא את הדברים כפי שהם, בלי שיפוט, בלי ביקורת, בלי השוואה, מאפשר לנו בתוכנו קודם כל שקט. אנחנו כל הזמן בהשוואה, ברצון לעשות עוד, יותר, הוא עושה ככה, אני עושה ככה, הוא מגיע לו ככה, הוא אחרת. שלום. רגע, נראה מה זה. אוקיי, לצערי, בסדר. אוקיי, זה לא שאלה, זה התייחסות. אז אני רוצה רגע לפני סיום לתת לנו עוד מתנה. אז בואו שבו ישיבה ככה שנוכל לתרגל קצת חמלה. קצת, להתחיל. אז, ותמיד יש לה עוד רובד ועוד רובד ועוד רובד, אני מתרגלת, לומדת ומלמדת מ-2009, וכל פעם מגלה עוד רובד של חמלה, שהוא חדש עבורי. אז שבו ישיבה שהיא ישיבה יציבה, קחו את יד ימין, תניחו על הלב, יד שמאל, נניח אותה על הבטן התחתונה, 2-3 סנטימטר, אני כבר יענה מלכה, 2-3 סנטימטר מהטבור ומטה, אפשר לעצום עיניים, וכל הקשב כרגע, אנחנו מביאים אותו פנימה. הבחוץ הוא רק השתקפות של דברים שמתחוללים בתוכנו. נביא את תשומת הלב אל הנשימה, שאיפה דרך האף, נשיפה עמוקה וארוכה דרך הפה. שאיפה נחוש את בית החזה, את המגע של כף היד עם בית החזה. נשיפה, נחוש את המגע של היד עם הבטן התחתונה, הבטן נכנסת פנימה. ושוב, קשב פנימה, תשומת הלב אל הנשימה, ויש תנועה של הנשימה בתוך הגוף. יש לה ביטוי פנימי ויש לה ביטוי חיצוני. נשאל את עצמנו פנימה, מה מצב השלום בתוכי כרגע? אנחנו לא מאבדים, כל הזמן שומרים על הקשב, על המגע של הידיים עם הלב והבטן, הנשימה, השאלה, מה שלומי כרגע, ברגע הזה? לא עושים השוואה מה היה קודם, מה אני רוצה שיהיה. ונדמיין כרגע איך השלום הפנימי שלנו הוא כמו תינוק. ואנחנו מערסלים אותו דרך הנשימה.
כמו שמערסלים תינוק, שתי ידיים, בעדינות, ברכות, מערסלים את השלום הפנימי בתוכנו. הנשימה היא הערסל, והתנועה של הנשימה היא הערסול. לא שופטים, לא מטילים ספק, רק נוכחים, רק מתמסרים. ותוך כדי שאתם מתמסרים לערסול, לתוככם, לעצמכם, אני מבקשת להקדיש את התרגול של כל אחד ואחת מאיתנו, לשלוח את החוויה, את השקט, את הנינוחות, אולי גם את הכאב, שלרגע שינה את עוצמתו, או כל מה שעלה במהלך התרגול, או אפילו הסיכום של עכשיו. נשלח את כל האנרגיה הזאת החוצה, לשבויים, לנהדרים, לחזק מנטלית את כוחות הביטחון, את כוחות הרפואה וזקה. נשלח הרבה חמלה למשפחות שאיבדו את יקיריהם, לפצועים, ולכל מי שכרגע זקוק לאנרגיה הזאת של חמלה. נגיד תודה לעצמנו על הבחירה, על ההתמסרות, על התרגול. נעביר את תשומת הלב רק אל הנשימה. נוריד את היד מהלב. נוריד את היד מהבטן התחתונה. לאט לאט נפקח עיניים. שפשף יד ביד, נעביר את המגע, כפות הידיים. שחרר את הידיים קדימה. נרפה את הרגליים קדימה. ונצא מהתרגול. רגע, נראה מה כתבו. מה הם השלבים, מלכה? השלבים הם, אנחנו קודם כל עוצרים, עצירה, לא עושים שום דבר, מתבוננים. הדבר השני זה זיהוי, מה נוכח? מה נוכח בראש הזה, מחשבות, לא שופטים את זה טוב ורע. מה נוכח מבחינת תחושות? מה נוכח מבחינת רגשות? עכשיו שאני עוצרת, מה הדבר הראשון שאני רוצה לעשות? אוטומטית, יש כאלה שלא הייתה להם סבלנות. אמרו, מה זה הדבר הזה, האיטי הזה, התנועה שחוזרת על עצמה משעמם, ויצאו. נכנסו, ראו ויצאו, אוקיי? אנחנו כרגע בוחרים לעצור, לזהות ולשהות. לתת לזה שם, לתת לזה שם לעצמי, מה קורה, מה נוכח, ולשהות. לשהות תוך כדי תשומת הלב אל הנשימה. אז אני אשמח ככה שאם יש לכם שאלה תכתבו בצ'אט. אם לא, ככה ניקח עוד דקה-שתיים ברשותך לירון, ובואו תשתפו אותי, תכתבו לי מה לקחתם, עם מה יצאתם, אוקיי? זאת אומרת, משהו אחד, ולמה זה כל כך חשוב? לא כדי לחזק אותי, אלא כי אם אני יודע מה לקחתי איתי, אני יכול להעביר את זה גם הלאה. יש לי כלי, יש לי מה לתת הלאה. אז מאוד מאוד חשוב שנראה עם מה יצאתם. אז מישהו יצא עם תודה, עם הכרת תודה. מישהו יצא עם רוגע. מעולה, עם רוגע. שחרור, מעולה, איזה כיף.
תוך כדי שאתם כותבים, תמשיכו לכתוב כי זה מאוד שקט פנימי, נכון. אי אפשר, אין משהו אחר מלבד היכולת שלנו לנהל את השקט בתוכנו. כמה שאנחנו רוצים שבחוץ יהיה שקט, לא. לב פתוח, שקט פנימי להתחלת היום, מעולה, הלאה. ויתרתי על השיפוט, ברוכה הבאה, ונרגעתי. כל כך חשוב, תחושת שלווה. מה עוד? תכתבו. תוך כדי שאתם כותבים, אני אבגד לכם מה הבקשה שלי. אני נותנת לכם את הכלים. תבחרו אדם נוסף בסביבה שלכם. תנו לו כלי אחד. אפילו תשאלו אותו, תתקשרו ותשאלו מה שלומו, איך הוא מרגיש. תגידו לו, יש אפשרות לנשום. למדו אותו את תשומת הלב לנשימה. שלווה. מעולה. אני רוצה להגיד לכם המון תודה על הבחירה, כי נתתם לי שעה שלמה של הקשבה, ותזכרו, הקשבה היא מתנה נפלאה, שאנחנו לא כולם זוכים לא לקבל ולא לתת. ואני קיבלתי מכם שעה שלמה. אנחנו ניפגש שוב ביום שלישי ב9. ידעו אנשים, אני אגיד עוד דבר, ביום רביעי דרך דנה, אני פותחת קבוצת תמיכה לאימהות ובנות זוג שיש להם אנשים בחזית. אז אתם מוזמנים לפנות לדנה, לבקש ממנה את הקישור. זה יום רביעי, 4 מפגשים, יום רביעי ב8:30 בערב, וקבוצת תמיכה, מוזמנות להגיע. נהניתי להיות איתכם.